אני לא מהאימהות האלה שכל דבר הוא... בסך הכל רציתי. לעשות אלבום? הבעיה היא שלעשות אלבום ולהיות אימא עובדת לא ממש הולך ביחד. כי צריך... לחתל. בובי! לבשל, לגהץ, לכבס, לקנות, לבכות, להרגיע, להסיע לחוג, להחזיר מהחוג, לצאת לחופשה. איזה... כיף. לקלח, להשכיב, ואז וגם. רק אולי מגיע הרגע הנדיר. שקט. זמן לעשות אלבום. לא מספיקה לעשות אלבום? לא. פשוט תתקדמי לאלבומי. בוחרים עיצוב, מעלים תמונות, והאלבום בדרך עליכם. ועכשיו 50% הנחה על כל האתר. אלבומי. פשוט לעשות אלבום.